היו לי שבועיים לא קלים. חוסר מוטיבציה וחוסר רצון לעשות שום דבר, ולמה אני עושה את זה ומה אני עושה, יש לי רק איזה 180 עוקבים. אבל הנה אנחנו כאן, מצלמים סרטון נוסף, מקווים שזה יהיה טוב. אנחנו זה אני ואבירם, מי שמכיר אבירם זה שגר לי בתוך הבוידם וכותב לי את התוכן. תודה אבירם. מי שלא יודע, כאן גר אבירם, הבוידם הוא זה שכותב לי את התוכן לסרטונים. הוא בדיוק הביא לי את החומר של השבוע. אפילו מצחיק. תגיד אבירם, אתה רוצה לאכול היום? מה זה החרה הזה? היו שבועיים קצת קשים. קצת איבדתי את זה לאיזה רגע שם. דיברנו וחשבתי על זה ודיברתי איתו בוואטסאפ והוא כאילו... הוא ענה לך מודעות או שזה היה כאילו רק אותו? כן. אבל הנה אנחנו כאן. היו לי הרבה דברים שהייתי צריכה לעשות. אז לא עשיתי את הדברים האלה. ובמקום, גיליתי אתר. באתר הזה קוראים יויו. או יויו, יויו, יויו. אחת מהאופציות האלה. יש פה מלא שאלונים שאפשר לענות עליהם, ואתם יכולים לגלות מי אתם, מי אוהב אתכם, מי כמה אתם, ורציתי לדעת כמה זה אמין, כי יש כאן את האפשרות של יצירת שאלון. אפשר ליצור פה טריוויה ושאלונים, בדוק כולכם מכירים את זה, ורק אני כזה מאחרת למסיבה. לא נראה לי זה ביטוי בעברית. באנגלית אפשר להגיד late to the party. תכניסו את זה לסלנג הישראלי, אני מאחרת למסיבה. אני חושבת שזה מגניב. אז השאלון הראשון זה בין כמה אתה. אתה רואה סרטים וסדרות באנגלית או עברית? אני בעיקר אנגלית, אז אני אלך לאנגלית. אנגלית, שלח. זה היה השאלון? התשובה היא בין 8 ל-10. אוקיי, בוא נעשה עוד שאלון. אגב, תראו את הגרביים שלי. בן או בת. שימו לב, השאלון לא מדויק. מה הפואנטה בשאלון אם הוא לא מדויק בדיוק? איה צבעים אתה אוהב? איה צבעים אני אוהב? ורוד, סגול, טורקיז וכאלה. צורי המגרדת תחת. או כחול, ירוק וכאלה. אני אלך על ורוד, סגול, טורקיז וכאלה. אני לא יודעת מה כלול בכאלה, אני מתחייבת פה למשהו שאני לא מכירה ואנחנו נזרום איתם. מה את מדברת עם חברים חברות שלך? זה האימא לא נכון, אבל בסדר. זה בסדר, זה בסדר, זה בסדר. כדור, רגל, בנות, ספורט. בנים, אופנה, וואטסאפ, אינסטגרם, טיק טוק. בנים, אינסטגרם, טיק טוק, כן, אז אני אלך על האופציה הזאת כי אני לא מדברת על כדורגל, בנות וספורט. מה את אומרת אם יש מכות במחשב? במחשב? מה זה מכות במחשב? אם אני רואה סרטון שמכים, מסתכלת ומרחמת על אנשים שנפגעים, צועק יאללה מכות. אני אלך על אופציה א', נראה לי. שלח. את בת. השאלון די מדויק, אני אגיד לכם את האמת, הוא די מדויק. מה תהיי כשתהיי גדולה? ואני חושבת שהשאלון הזה שנכתב על ידי ילד בן 12, מה זה יכול לעזור לי? כי אני כבר גדולה, ואני לא יודעת, אז אולי באמת השאלון הזה יכול לעזור לי. מה הדבר הראשון שאתה עושה בבוקר? איזה בוקר? אני ער כבר 3 שעות. סופר כמה דקות אפשר עוד לישון. קם עם חיוך לבית ספר. אני לא קם עם חיוך ואני לא קם לבית ספר. קם, מתלבש והולך לבית ספר. קורא קצת חדשות ומתעדכן. אז כבר הורידו לי שתי אופציות פה, כי אני לא הולכת לבית ספר. קורא קצת חדשות לא. סופר כמה... אני אלך לסופר כמה דקות, כי אני מאוד מאוד אוהבת לספור את הדקות. מה אתה עושה כשאתה קם בבוקר? סופר את הדקות. מה הכי חשוב לך בחיים? ספרים? שהטוב תמיד ינצח, להציל את העולם, להצליח בלימודים, או אנשים שאני אוהב. אנשים שאני אוהב? איזה מילה אתה הכי אוהב? פוליטיקה, אחריות, קרימינולוגיה, הוצאה לאור, מתמטיקה. מה? קרימינולוגיה, אף אחד מהם. אחריות? בטוח ייתן לי עכשיו איזה גננת. רופא מנתח. למה שיהיה לי רופא מנתח? אוקיי, רופאים מנתחים, סופרים את הדקות בבוקר, אוהבים את האנשים שבחיים שלהם, ואכפת להם מאחריות. אוקיי. אם אני רוצה להיות רופא מנתחת, אני צריכה עכשיו להתחיל ללמוד רפואה עכשיו, בגיל 23. זאת אומרת, לסיים בגיל 30 בערך. וזה רק לסיים את הלימודים. אז להתחיל להיות... אני בסדר. אנחנו על מי אתה. שאני גר בתל אביב ואני עוד מחפשת את עצמי ואני מאוד רוצה לדעת מי אני. אז בוא נגלה ביחד מי אני. כמה זה חמ...
55 מיליון... לא, רגע. 55 מיליון 555,555 כפול 6. אני זוכרת ביסודי באוסטרליה שכל הזמן היו אומרים לנו, לא יהיה לכם מחשבון בכל מקום? מאמי. 55 מיליון 555,555 כפול 6. אז האופציה שלנו זה, מאיפה אני יודע, יש לך מחשבון, אני אכתב למספר המדויק. למי אתה מתגעגע? לכרס שלי. דפנה, לא ראיתי אותה מלא זמן. לצוות הקודם שלי. שוויון זכויות. ג'ורג', מאז שאני מת אני לא רואה אותו. אני לא מבינה את חצי מהבדיחות האלה. לצוות הקודם שלי. אני לא מבינה, זה שאלות שאמור להיות בשביל מישהו ספציפי? אני אלך לשוויון זכויות. ממה אתה מפחד? שום דבר, בייב. המבורגרים? מזון מושחת ומובד. לא מכירה את זה. וואי, כן, חבל שאני מת. אני אמורה להבין את הבדיחות האלה? נחמד, כל עוד זה בא עם צ'יפס. לא, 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 אני צמחוני. לא מכירה את זה. עיסוק עיקרי. לשבת בבר אלא מה? קורונה. להיות בלש. עם הסטוקינג שאני עושה באינסטגרם זה לא רחוק מהמציאות. להמציא פטנטים אלא מה? להיות מת. אוקיי, מה זו הבדיחה? אני לא מבינה את הבדיחה הזו. אני זקנה מדי כדי להבין את זה, זה העניין. ניסיון להציל את העולם, בית ספר. לרחף בחלל ולשמוע שירים משנות ה-80. כן, באמת אני עושה את זה הרבה. לא הייתי אומרת לי, זה עיסוק העיקרי, אבל אני עושה אותו המון. קראש אין, אימי. אין, אני מת. דפנה. תגיד, אולי זה בשביל... אולי זה בשביל איזה צוות או משהו, ואני עושה את המבחן. רגע, התשובה הולכת להיות אחד מהשמות שלהם? אני הולכת על אין. איך היה השאלון? לא משהו. אני אלך על לא משהו. שלח. ג'ייק מברוקלין 99? ופאקינג מחמאה. ובנימה הזאת נראה לי אני הולכת לזכור את המחשב. תודה רבה שצפיתם בסרטון שלי, אני מקווה שלא שיממתי אתכם יותר מדי. האם אתם תרצו לראות אותי בונה חידונים גם ותעשו אותם? אולי אני אוכל למצוא את הגבר המושלם ככה. אני אעשה חידון שאני אשלח לכל גבר. ואז אם הוא עונה על השאלות כמו שאני רוצה ויוצא לו את התשובה הנכונה, אז יש אפשרות שנצא לדייט. אז תודה שצפיתם בסרטון. בואו תעקבו אחריי בטיק טוק ובאינסטגרם. כל הלינקים יהיו פה בסוף בהמשך. ושיהיה לכם יום מקסים.